דעתם לכל העמים, ושבחר ששון מועדי חודשך. ברוך אתה, אדוני, מחדש ישראל והשם אני. אמן. כל הכבוד! עד 120 שנה. יש לך כוח, אבל בלי אבא. עשית גיפן? נהנה. כי יש לך תוך מהקווים, זה לא להאמר. תודה רבה. אימא, את לא תושר כל הדרך. מהרגע שיצאנו מבית כנסת, בלי עין הרע. גם בשבת הוא קרא את הפרשה מאוד יפה. משהו, בלי עין הרע, שיהיה בריא. תשתה. תשתה גיפן. ושותכים כל יחים. ברוך אתה מהלוך האדם ברוך להגיד. אמן. יופי. אמרתי לא מגיפים כולם, תביאי לי כוסות. אמר דק שבוע.